והיום, כן, היום הגיעו 3 נציגים של משרד החינוך והחליטו לסגור את הישיבה. שלום הרב זהבי, אני אמורה סביבה עם העדה החדשה בעקבות העלוי של התלמיד. טוב, זה לא מגיע למוביל. תנו גם. צריכים עד 50 בלילה להביא מיליון שקל למקום שנשלח לכם. ואם לא, אנחנו בישיבה רחוקה הגענו, תלמיד מהישיבה נחטף. אנחנו רוצים שתעזרו לנו, לתת כופר בשביל לשחרר אותו. עכשיו נשלם את הכופר, הישיבה מבוטלת. כתונת זאת, פסים אלו, זה הדברים היחידים שנשארו ממנו. כל אחד יוכל לתת קצת קצת סקר, כסף, יעדי, כל כסף יעזור. תודה רבה. תודה רבה. זה לטוב מייס. תוכני אדמור. תודה רבה, תודה רבה. ברוכים תהיו. תודה רבה, אדוני. האמת היא שאין עליי עכשיו. יש כאן ממש לא רחוק אחוזה של מיסטר גולדבלום. הוא מקנח דולרים, תקטף עם דולרים. תלכו אליהם, נראה לי אתם מאוד תרוויחו. תודה רבה. מותר לאכול את הזה. נו, מי זה עכשיו? מה? כל הביזנס שלך, מי זה? אפשר לחשוב זה הרב אליהו. נו. אחי. אחי הוא אומר לי. מה אתה אומר? סוף עשה. סוף עשה? מה סוף עושה? את מי? לא אומרים? מה? מה אתה מדבר? 500,000? בוא! זכינו ב500,000, מי זה? הראלה? תביא זה הראלה, תביא עכשיו. הראלה מהפיס. נחזור לך, אבל עושים פעיל פה. 500,000? ביי. למה אתה מדליק אותי? מה יש לך, אחי? מה? מה קרה, אחי? אחי, אתה לא מבין, יואו, איזה דין. מה עכשיו? נו, למה אתה סתם עושה סצנה? לא, אחי, אתה לא מבין. ססחר, אתה מדליק אותי סתם. ססחר. אחי, חטפו מישהו בכיתה, אחי. לא. חטפו מישהו. די, מה חטפו? חטפו מישהו, לא אומרים מי זה, אחי. אוי ואבוי. אחי, עשו פרסם. מה הם רוצים? 500,000 שקל, זה. 500,000? 500,000 כופר, אחי. הלך הילד. עושים לי 500,000 כופר. הלך. 500,000 כופר. איפה נביא 500,000 שקל? הלך הילד. אי אפשר להפקיר ככה איזה אחד. 500,000 כופר, אחי. יואו. הלך הילד. מה זה 500,000? מה זה הסכומים? חייב להשיג כסף, אחי. החוטפים של היום גנבים. חייב להשיג כסף. גנבים. חייב להשיג כסף, אחי. חייב להשיג כסף. מה נשיג? אני יודע איפה יש כסף. איפה? ברחובות, בכל מיני ערים, יש כל מיני אנשים מיליארדרים עשירים, יושבים ברחוב עם שטיח, קערות של כסף מונחות על השטיח שלהם. קערות, המון. בוא נעשה את זה גם. תשמע אחי, עזוב, אחי, יש לי רעיון, אחי, תורף. נו, דבר אליי, ססך. בוא אחי, תקשיב. רגע. בוא אחי, תקשיב. בוא.
מיסטר גולדבלום הוא איש של מספרים ועסקאות. אדם קטן במראה, אבל עם כוח שמסובב עולמות שלמים בלחיצה על ארנק. שנים שהוא חי בין כספות, חוזים וחשבונות, רחוק מרעש ומאנשים. מילים לא מרשימות אותו, וגם לא סיפורים. רק דבר אחד מעניין אותו באמת. כסף. אפשר לסליחה. שלום רבותיי, מיסטר גולדבלום לא אמור לקבל החלמה בכתב, אני מבקש שתקראו. סילה, אין צפוי בכלל. סליחה. מיסטר גולדבלום. אז מה? הוא לא אמור לקבל עכשיו אף אחד, אני מבקש שתלכו אחורה. תראה לו את הקראטה שלך. אתה יודע מה הבעיה? תלכו אחורה בבקשה. ביהדות היה פוגרואים הרבה יותר גרועים מאלה. לא להיכנס. אתה יודע. תלכו אחורה. יד. בקבלה בסידורי הרשע שהם דברים יותר גרועים. קריאות קדושים. שמע, אדון גולדבלום, שתדע לך שבאתי מרחוק, באמת מרחוק. אני מגמרי. אחד מתלמידינו היקרים, איך שאומרים אצל החילונים, נפל שדוד. נפל. עלה. אין דרך להחזיר אותו אליי עם כסף, תשובות. באנו אליך באמת לבקש בתחינתך מכל הלב, שתחזיר לנו אותו בלב שלם. אין דרך אחרת באמת. אנחנו אז משתגצים, אמצעים מוכנים, אבל עכשיו רק הגשמי הזו. ציון. לעניינים. תגיע לתכלס. אם יש משהו שהאדוני הנדבן יכול להציע לנו. אשאיר ככוח. מקווה שלא בכוח, כן? תן לנו. נשמח לכל הלב. אני אומר לכם משהו. תודה. סבא שלי. לפני 80 שנה נסע בליטא רחוקה. על עגלה. היה שם הרבה סחורה. היה שם אני ברחוב. נתנו את כל הסחורה. לא נשאר לו שקל. אחרי זה באו חיילים, עצרו אותו. אמרו לו, סבאלה, תוריד את הסחורה. זה לא חוקי, זה לא חוקי. נאצים. אמרו לו, זה לא חוקי. סבא שלי, תעשו לו. מה? כך. משקפיים, כן. משקפיים. ואז... סבא שלי הלך לאדמו"ר. האדמו"ר אמר לו, האדמו"ר הגדול. שליטה! כן, ההוא, כן. אמר לו, צדקה, תציל לי מוות. תודה רבה. פחות בעלי תוכל. תודה רבה, מיסטר גולדבלום. כמעט נאמרו מה להצטדק. סבא שלי היה חייל שלקח את העגלה. וואלה. שב. תביא להם את כל הבוקסה של הטישו. כל זה? כל זה? אתה בטוח? יודע! איך אנחנו חיים בכלל? תשובה! פה גם אתה.
מעלים, איך הוא עבד עלינו. כסף. שמע, נראה לי הוא קנה אותנו של החיים. קנאת בעשייה, אה? נחזור לפרק המניח, בלשים. הווה מניח כל אדם לכבשו. נכון, זו ישועתי. לך נאה לזדע. באנו. מה קרה לך? אתה לך, יא עדה. ציון, מה? נראה לי בסגי נאור הוא מת. אבל שוקי, סגדום. צריך להציל ממוות לו הרי. רב טוב וייס תמיד אומר, המכונה אדמו"ר, הקדוש ברוך הוא מסובב את הכל. כי ככה השם רצה, יותר טוב לתמצא, כי ככה השם רצה, יותר טוב לתמצא, כי ככה השם רצה. זה כל בלום! זה כל בלום! ככה השם רצה, השם רצה, ככה השם רצה, תמצא, כי ככה השם רצה, השם רצה, כל התשובות מצא. זה הבא, זה הגיבור, אין עליך בעולם, גבר חי. יו, תראה מה יש כאן. שוטגן. אתה רציני? שנץ אחי, חייב שנץ. מה שנץ פתאום? שנץ קצר. שנץ קצר ונמשיך. האמת יש פה אחלה הקשף אותו. בוא נריץ שוקד. צריכים להסיק את שנץ קצר. קצר. בוא. ססחה, תגיד, זה עולה כסף הדבר הזה? נראה לי בחינה. בטוח? שירות של הממשלה נראה לי. לא ראיתי אנשים שם. חזיר הכל יש פה, לא? אחלה. נראה לי חינם. למה לא הגענו בזה עד לכאן גם? אילנה, זה חוגיות? אתה מביא לנו 20 שקל, או שבאדם מביא לנו 40 שקל? הבן אדם מביא לכם 40 שקל. תגור. יאללה. תודה גבר. תשמע, זה נראה לי רעיון על הפנים. אחי, אנחנו הולכים להצליח בגדול. בחיים לא יקראו את העתיד. אתה יודע לקרוא עתיד בכלל? בעיה שלך, אני עתידן, אחי. זה מסובך, צריך כדור בדולח, אחי, לא לא צריך, ככה. אחי, אני בעננים, אני יודע. צריך בדולח. לא בדולח. תפוס את זה, תפוס פה. אחי, צריך כדור בדולח. לא צריך בדולח, אחי, אני אומר לך. תוך רגע אנשים, אחי, יוצרים לי, אני אומר לך, עושים מלא כסף. וואי, סבתך, טפחת על כל המוח. תשמע, אז כולה, אני אומר לך, הרעיון שלי זה לא סתם רעיון, אחי, זה עליך. אני חושב שביתי לא מרעיון כאלה. אחי, הכל... מה זה? שינוי בעננים, אתה רוצה? תעתיד, כן, למה? תקשיב, שאלת. מה השם שלך? אגם. אגם. ככה, מה הצבע האהוב עליך? יש צבע אהוב? כתום! כתום, מה יפה? כתום יפה, כתום טוב, כתום דפוס, כתום טוב. אם היית חיה, איזה חיה היית? קורבן. קורבן. מעניין. כן. טוב, אתה עתידן. כן. לא הגעת יד שלך? אבל אין עננים היום. יש עננים, אל תדאג. תביא את היד, תביא את היד. ככה. של חוסר של מרצדס. דוב ים? אין דוב ים בכיפות ים, יערבד. וסוס.
שמע, המזל לך הולך לאיך הפנים, המזל שלך הולך לאיך הפנים. תמלא לו אותו היום, תמלא לו אותו. למלא לו? תמלא לו אותו. יהיה לך, חזק, תמלא לו. כן, אחי. בדרך. בהצלחה, אחי, בהצלחה. ביי. תן מאוד. מי יבוא עכשיו, נו? מה אתם עושים חיזוי? כן, בוא, עובד בדוק. אחד כבר ניסה. בוא, בוא. אחד ניסה? כן, תקשיב. כן. איך אמרנו מה השם שלך? רגע, קודם כסף. קודם כסף, הנה כסף. רגע. תן לו 10 שקל. רגע. אני מקווה שאתם לא עובדים עליי, אבל... אחי, אני אומר לך, זה בדוק, מעמדה, אני אומר לך, תקשיב. אוקיי. גם היום יש לך רעות מטורפת בעננים. אז תקשיב ככה, מה השם שלך? יוני. יונתן. יונתן. תן לי גם לחזות פעם אחת. תנסה. אני אחזה לך. למה אתה חולה, לא? אתה רואה שם? כן. הענן הגדול? אוקיי. זה העמוד. זה העמוד. ופה, הענן הקטן, זה בית כנסת. ומה זה אומר עליי? ליד הבית כנסת שלך בבית, יש עמוד. לא נכון. כן. איך ידעת? תקשיב, אתה לא כזה טוב בזה. ראיתי את זה בעננים. תבין. רגע, אני רוצה משהו. אני אתן לו, תקשיב. אוקיי, נו. עכשיו אתה רואה? סוזון ים, אתה רואה אותו? אוקיי. זה תפוח אדמה כזה, קצת לא יצא טוב, אבל תפוח אדמה? לא תפוחי אדמה. כן. נו. סדר בוקר, עשית היום? כן. עשינו סדר, וואו. תשמע, זה אומר... אתה הולך... יהיה לך הצלחה גדולה מאוד בחיים מתישהו, בקרוב. אבל אתה צריך ככה לזרום עם זה, לא לחכות לזה. אבל לפני זה יהיה לו התרסקות. תסתכל, אני לא רוצה התרסקות. אבל חייב. עזוב, אני רוצה את החיזוי שלו. אני המסכים. אוקיי. יהיה לך... אתה לא יודע מתי אבל, אתה לא תדע, כי רק שלא תהיה מוכן לזה, זה יבוא לך. תחשוב על זה עכשיו, זה לא יבוא לך, אבל אתה לא תדע מתי. רק שתחשוב על זה, זה יבוא אליך. אתה צריך לחשוב על זה. לא לחשוב על זה. לא לחשוב על זה ככה, מתישהו בחיים זה יצא לך, יהיה לך פנים. שמע, הוא ידן גדול, הוא למד אצל המלך. אני עשיתי... תודה רבה חבר. תודה רבה. וואלה, יבש היום, אה? בוא, יש לי רעיון אחר, משהו אתה עף, יש לי רעיון טוב. לי אינטרנט וסרטים, החיים מאושרים, לי אינטרנט וסרטים, החיים מאושרים, הנה טלפון כשר, לי אינטרנט וסרטים. השם יברך אותך, וישמור אותך, ויביא לך פרנסה, איש צדיק, אברך יקר. בעזרת השם לראות אותך בחתונתך, ואני אברך על היין. אמן, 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 אמן. שמע, וואלה, אני מרגיש כאילו המאמצים שלנו לא מספיק בזה, לא מספיק חזקים, אתה יודע? כאילו האישה לא מגיעה עדיין, אני אומר לך, האישה לא מגיעה. שמע ציון, יש לי רעיון. אנחנו עכשיו פה בפתח של אחד הצמתים הסואנות בארץ. נכנה פה את הרכב, את הסוס ואת העגלה. נשב, אני אומר לך, זה יביא את הישועה. סמוך עליי. שמע, אני מקווה חכם, צדיק. אני לא יודע באמת. אני מקווה לטוב. אנחנו נעשה את ההשתדלות והשם ישמור. אף אחד שחק. צריך להרוויח כסף, מה נעשה? כן, בסדר, לפחות קצת מאוד נרוויח אולי היום. תסתכל את המחשבה, תסתכל. טכנולוגי. תשמע, טכנולוגי. אני אסביר לך מה שלמדנו בליטא אז, בישיבת חברון. נו. אתה איתי? תסתכל, זה מכונה, כל מה שתבקש. מה שתבקש, היא תגזים. זה נוסעת. הלוואי שהישיבה שלנו תרוויח $50 מיליון.
הנה המנחם שלי. ודאי. זה יציל את הישיבה! תבואו לנו! זה יציל את הישיבה! תעזרו לנו! זה יציל את הישיבה! זה שווה לכם! זה יציל את הישיבה! עזר לישיבה! דבר קצת! רוצה לעזור רק להציל הישיבה? יופי קדושים טהורים, גם דברים קצת! תעזרו לנו להגדיל את הישיבה! עזרו לנו! תסתכלו איך שותים הסרט, זה עובר הרבה! תעזרו לנו קל גדול! אבל זה יעזור לישיבה, תראו! זה יציל את הישיבה! זה שווה לכל נפש! זה יציל את הישיבה! עשה לנו ג'ובות! זה יציל את הישיבה! קבל קצת, שיבי! זה יעזור לישיבה! אוי, תעזור לישיבה! תראו לנו, בבקשה. כן! בשביל התורה! בשביל הקדושה! בשביל הרחמים! בשביל הקדש! בשביל האברך! בשביל האברך! תראו! תעזור לנו, תעזור. זה לבוא לעסקת גיוס, רוצה? כן, אני לא מתגאה לעסקת גיוס. בוא ניקח אותך לעסקת גיוס, בוא. בואי נתמקד בזה. הורדתי את זה. בנק. בנק, כסף. בוא נשתות בנק. מה יש לך בנק? מה יש לך? 5 דקות אנחנו בחוץ. אוקיי, תראה, תדבר עכשיו. מה יש אחי? או שאתה מביא לנו 40 שקל, או שהבא בתור מביא לנו 80 שקל. 40 שקל או שהבא בתור מכפיל לי על 80. שהבא בתור יתחיל לך 80. תודה רבה אחי. מתי מתחלפים? עוד מעט. נו, קשה לי כבר, יזז לך. בטח, 20 שקל. היידה. ועשה תעודה. סיבוב עכשיו. סיבוב. יאללה. ססחר. צמא. מה צמא עכשיו? בוא נשתה מים, לא ססחר. אין לי מים להביא לך. לא. אני צמא. הנה, מצאתי, בוא. הנה. זה? מה לעשות, אחי? אתה בטוח שזה מותר? אהלן. זה מסונן? מצוין. תן שלוק. מה אומר אחי? ככה, או שאתה מביא לנו 24,000 שקל, או שהבא בתור מביא לנו 48,000 שקל. הבא בתור. היידה, תודה רבה. תשמע, בקצב הזה אנחנו מביאים מיליון תוך שנייה. מטורף אחי. אחי, 48,000. מה יש לך אחי? עוד רגע זה מיליון נראה לי אחי. יפה.